חושבים על האמת? האם חשוב להיות סובלני כלפי דעותיהם של אחרים? תשובה, תלוי אם אלה דעות בפנים או בחוץ. אם אחד מסביר את הפסוק כמו רש"י, ואחד כמו רמב"ן, צריך סבלנות. אבל אם אחד מסביר את הפסוק כמו נוצרים, או לא יודע מה, אי אפשר להיות סובלני. נגד אנשים שמתנהגים בצורה מזיקה, אין מקום לסובלנות. סובלנות אפס. לכן הרבה פעמים כתוב בתורה, מות ימות, מות ימות, מות ימות. או מלכות. מאות סוגי מלכות. הרמב״ם סידר אותם. סוג אחד, הוא אומר, יש 168 מלכויות, סוגים. אות כסח, כסח בקוף, לא בכף. אבל האשכנזים אותו דבר, קוף וכף, כמו שכתוב על שרה אימנו, בת קוף כבת כף. אם כן, כמובן אין הכוונה שמתלהבים להרוג חלילה. הרמב״ם מורה נבוכים אומר, זה הרתעה. אם אדם יודע שהוא יענש קשות, מוות, או מלכות, אז הוא ייזהר ולא יחטא. אי אפשר לתת לרשע לשלוט בעולם. איגרת הרב קוק בסוף הספר מאמרי הראייה, זה איגרת שצונזרה אז על ידי הבריטים, לא יודע מי, מהאיגרות, על המלחמות ועל הצדק. אנשים הצדיקים, הם לא רק נותנים שיעורים על הצדק ועל היושר ועל האמת, אלא הם נלחמים נגד רשעי עולם. צריך להילחם, צריך ללכות, להרוג, לא יודע מה. אחרת יהרסו את העולם. הסבלנות במקרה כזה היא בעצמה רשות. במיוחד כלפי עבודה זרה. את מזבחותיהם תתוצון וכולו, ולא תחיה כל נשמה. השחט שרוף וקלה. נגד עבודה זרה. זה לא סבלנות. תמחה את זכר עמלק, וגם שבעת עממים, וכן הלאה. אם אלה דעות מזיקות. אם ככה, אין מקום לסבלנות. ואם מישהו, איך קוראים לזה? הטריד אישה, אנס אישה. צריך סבלנות כלפיו. שום סבלנות. שיגיד תודה שלא הורגים אותו. למה צריך סבלנות? רחמי רשעים, אכזרי. אתה מרחם עליו, אתה מתאכזר לקורבן. כמובן. אם האדם לא יודע מה האמת, ודאי הוא צריך להיות סבלן. אם הוא לא סבלן, זה סתם עקשנות. מה אתה מתעקש על הדעה שלך, אם אתה לא בטוח שהיא אמת? אבל אם יודעים שזה אמת, משה אמת ותורתו אמת, אי אפשר להיות סבלן. גם הקדוש ברוך הוא. הביא מבול,
והביא אש וגופרית על סדום. והרי חטא של בנות מדיין, במגפה מתו 24,000, ובבתי הדין שהקים משה רבינו עוד 174,000, כי יש 86,000 בתי דין של 10, של 50, של 100, של 1,000, וכל אחד הרגו איש את הרי ואיש, שניים, אז זה מגיע ל-176,000 פלוס 26,000, 200,000. אם אתה יודע, אם אתה לא בטוח, אז חוסר הסבלנות הוא סתם איוולת, הוא סתם עצבנות. אבל אם אתה יודע, צריך לפעול. לא רק נגד מעשים, גם נגד דעות. רמב"ם הלכות ממרים, פרק א', הלכה א', מי שכופר בתורה שבעל פה, מורידים ומעלים. הורגים אותו. והוא מוסיף, כל הקודם זוכה. זה מצווה. תינוקות שנשבו, הוא מביא בהלכה ג', מהו השם. הוא קיבל חינוך מקולקל. אבל מי שמדעתו, אבל זה רק דעות. יגרות הרב קוק, י"ח, י"ט, כ', כ"א, בערך. אין תיחום בין הדעות והמעשים. הדעות משפיעות על המעשים. מהר, לאט, מעט, הרבה. אם יש השקפת עולם שמותר לגנוב, בסוף יגנבו. שמותר להרוג, יהרגו. שמותר ללכת ערום, ילכו ערומים. לכן צריך להילחם נגד המעשים הרעים ונגד הדעות הרעות. תינוק שנשבע הוא מסכן, בסדר. אבל באופן פשוט, אין בדבר הזה סבלנות. עבודה זרה, ירושלמי, ותרנית, מובא באורות התשובה. עבודה זרה אומרת ככה, ככה, כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. אבל אנחנו לא יכולים לוותר. יש סבלנות מסוג אחר, שזה נקרא סבלנות, לחכות. צריך להתעזר בסבלנות. אבל מדינת ישראל, זה לא טוב, זה לא טוב. אני יודע, אז מה אתה מציע? אתה רוצה משטר טורקי? או ממלוקי? מה אתה רוצה? נתעזר בסבלנות. אמר רבינו רב ציודה, סבלנות אינה ויתור. סבלנות, הכוונה, לא מוותרים על שום דבר, אבל יודעים שזה לוקח זמן. אבל ויתור, אתה לא יכול לוותר. יש עוד סבלנות אפשרית, זה לדעת שגם בדעות הרעות יש ניצוץ של אמת. כל דבר יש ניצוץ של אמת, אחרת הוא לא היה מתקיים. השקר אינו קיים, אלא בגלל שיש בו צד של אמת. איגרת לרב גוטליב, מאגודת ישראל, הקומוניזם, שזה רשות מעשית, רצח, ורשות מחשבית, כפירה. יש שם ניצוץ. ניצוץ לעזור לעניים. כל הקליפה הזאת, הטמאה, יונקת מהניצוץ. זה ניצוצות הקדושה ששבויים בעמקי הקליפה, והקליפה יונקת חיות מהם. צריך להקים שיטה עם כל הצדק וכל היושר, אז ממילא הקומוניזם ייפול. אז כל דעה רעה יש ניצוץ של אמת. אז כלום. זה במובן המחשבי, זה לא במובן המעשי. גם
בקבוק כזה של מיץ תפוזים, לא, בבקבוק הזה של הרעל, יש קצת מיץ תפוזים. אז מה? אז כלום. בוודאי לא נשתה. כן, אבל יש קצת מיץ תפוזים. אבל זה רעל. כתוב בספר מידות הראייה, גם עמלק, תמחה את עמלק מתחת השמיים, אבל לא מעל השמיים. כלומר, יש חלק על שמימי של עמלק. כשהרב ציודה לימד את זה, מישהו שאל אותו, מהי נפקא מינה? הוא אמר, אין נפקא מינה. אז למה זה כתוב? להבנה, ללימוד, ליחס. לדעת, גם שם יש ניצוץ. מה הניצוץ? כתוב הרבה ספרים. העוז, הגבורה, המלחמתיות, לא יפה מאוד. ודאי שיש ניצוץ של אמת. אז בגלל זה נשאיר אותו? לא, צריך להילחם. עכשיו, יש עוד סוג של סבלנות. זה מה שהוא אומר שם, באגרות, יותחת, יותת, כף. הוא אומר, מלכה, לאסור דעות, זה דבר שאינו נשמע. שואל אותו, לא זוכר מי. הרב אומר שצריך להילחם נגד דעות, אבל אי אפשר, או שלא צריך. אמרתי, זה דבר שאינו נשמע. ודאי צריך להילחם, אבל זה לא יעזור. מה אתה תגיד? אין חופש דעות? כשם שמצווה לומר דבר נשמע, מצווה לומר דבר שאינו נשמע. זה לא דבר נשמע. שליטה על הדעות, אבל באמת, ודאי צריך לאסור דעות. כמו שאמרנו, הפרדה בין דעות ומעשים. אין. יש עוד סבלנות, זה גם באגרות. הוא אומר שבית הדין זה מקליט, שבית הדין אין עכשיו בית דין. זה כתוב בשולחן ערוך, חושן משפט בהתחלה, סעיף ב', אין לנו בית דין. מכים ועונשים. אין. אנחנו לא יכולים. נכון, עובדה. עובדה. הוא גם באגרות אומר, אם אין לנו יכולת, סימן שזה רצון השם. מבחינתנו זה אי יכולת. לקדוש ברוך הוא אין אי יכולת. לא יכולים לעלות לארץ 2,000 שנה. זה רצון השם. אבל זה מצווה. זה מצווה, ואנחנו לא יכולים. סימן שהשם רוצה שנשאר. אנחנו לא יכולים להשתמש באמצעים של ענישה וכפייה על ידי בית דין, לחלל שבת. סימן שזה רצון השם. רצון השם שלא נפעל בדרך הזאת, אלא נסביר. נחנה, נכון. ולו יכולנו, יכולנו. היינו צריכים יותר תקיפות. על פי גדרי הלכה. יש תינוק שנשבע וכן הלאה. לכן, ודאי שלא צריך סבלנות כלפי הורסי עולם. דבר שמקובל בכל חברה בעולם שיש דרכי ענישה נגד מי שהורס את החברה. אלא יש ויכוחים מה זה להרוס, מה זה לא להרוס. גם היום, שזה משטר מתירני, כל המערב זה מתירני. מה זה מתירני? מותר לכל אחד לעשות מה שהוא רוצה. אבל גם שם יש מערכת ענישה. אם אתה גונב, אם אתה מכה, אם אתה מפריע, ודאי אתה נענש. יש אפילו עקיפה מוסרית. עבירות
שלא מזיקות לזולת. כגון סמים. מה אכפת לך שאני לוקח סמים? אני לא מוכר סמים, אוכל סמים. אני נוסע עם, ברכב בלי חגורת בטיחות. מה אכפת לך? אני רוכב אופנוע בלי קסדת מגן. מה אכפת לך? אני מקיים יחסי אישות בגיל 11. מה אכפת לך? בכל זאת, גם המשטרים המתירניים יש עקיפה מוסרית. איך זה? זה סתירה. מה אתה מתערב אנשים? מחלוקת בין פרופסור הארט ולורד שכחתי שם. לורד שכחתי שמו אומר שזה יחס אבהי, פטרנליסטי. אני חייב להגן עליך מפני אחרים, ואני חייב להגן עליך מפני עצמך. להגן עליך שלא תיקח סמים. פרופסור הארט אומר, לא. אני מגן על החברה. כי אם אתה תיקח סמים, בסוף כולם יקחו סמים. ואני רשאי לשמור על אופי מסוים בחברה. זה חלק מהחיים שלי, שלנו. מה שנקרא פיקוח חברתי. מותר לחברה להחליט לשמר אופי מסוים שלה, ומי שחורג יענש. כן, אבל זה קשור לחגורת בטיחות. יהיה לו תאונה, החברה תצטרך לשלם בבתי חולים. למה צריך קסדת מגן וזה? יהיה לו זבוב, ייתקע לו בראש, הוא יאבד שליטה, ידרוך אנשים על המדרך. שטויות. אם כבר שיהיה חוק, לא קסדת מגן, אלא משקפיים. אין חוק משקפי מגן לרוכבי אופנוע. וזבוב בתוך העין יותר מסובך מאשר לראש. כשחוקקו את החוק הזה בארצות הברית, כל ה-40, לא יודע כמה, 50 מדינות, עשו בגץ. כי שם בכל מדינה יש חוק לחוד. הכל מותאם לחוקה, אבל יש חוק לחוד. וכולם החליטו שכן חייבים קסדת מגן. בטיעונים שונים. חוץ ממדינה אחת, מישיגן, כמובן. משיגנר, שאמרו שלא, לא חייבים חסדת מגן, אתה נוסע, גומע מרחבים על האופנוע. כשהחוק הזה חוקק בארץ, אחד ליברלי כזה, שכחתי שמו, אורי אבנרי, אמר ש... אי אפשר להכריח קסדת מגן, כי אין חוק שמעניש התאבדות. עמוק. ענה לו שר המשפטים, השר שמשון משהו, שימצא דרך אחרת להתאבד. אני מקווה שאתם קולטים את הגובה של הדיון. זה בית מטורפים. על כל פנים, שורה תחתונה, יש חוקים בכל מדינות העולם, כולל עקיפה מוסרית. כלומר, דבר שלא נוגע לזולת, אלא לעצמו. יש רק תירוצים שונים איך הם מתירים את הדברים האלה. אז גם אצלנו יש, אלא ברור,
שבתורה יש דברים שהם לא מבינים. אלא בימינו זה לא שייך כפייה, אבל שייך דמוקרטיה, שזה כפייה, כי יש חוקים בכנסת. כל זה דעות שהן בחוץ, דעות שהן בפנים. צריך סבלנות. אבא יהיה ככה, רבא ככה. אין עמוד בגמרא שהם לא מתווכרים ביניהם, אבל הם חברותא. הלל ושמאי התחתנו יחד, השילו כלים יחד, שנאמר אמת ושלום אהבו. אלו ואלו דברי אלוקים חיים. אבל לא כל דעה של כל בן אדם זה דברי אלוקים חיים. יכול להיות שזה שקר. אז בזה לא אומרים אלו ואלו. 70 פנים לתורה, אבל יש גם פן 71 שהוא מחוץ לתורה. פשרה, מה זה פשרה, אמר חפץ חיים? דין תורה, אחד טוב והשני, דין תורה, דיין דן, לא שואל שאלות. פשרה, צריך ששני הצדדים יסכימו, יעשו קניין. אתה מקבל פשרה? כן, פשרה. אתה רוצה לעשות פשרות עם הדת? צריך להחתים שני הצדדים, אנשים וריבונו של עולם. ריבונו של עולם, זה קניין. איך אתה מחתים ריבונו של עולם בפשרה? זה לא שייך. אבל אם זה בפנים, אז זה צריך סבלנות. אלו ואלו, דברי אלוקים חיים, וכולו. אבל לא, לא כל דעה היא דברי אלוקים חיים. לפעמים, דרכי הדרכי מוות. אז מה שזה בפנים, בסדר. יש אומרים ככה, יש אומרים ככה. אפשר להתווכח, תמיד אפשר להתווכח, גם אביי ורבא. אבל מתוך ידידות, אהבה וכולו, אהבת ישראל וכולו, זה אותו מסילת ישרים שאומר שמידת החסידות כוללת מידת הקנאה, הקנאות, נגד אלה שהורסים את עבודת השם, פרק י"ט, ובסוף אותו פרק שצריך לאהוב את כל עם ישראל, גם לאהוב את הרשעים, צריך לאהוב את כולם. אבל קודם אמרת צריך להילחם בקנאות נגד מעשים רעים, נכון? נלחם ואוהב. הבן שלך עושה שטויות, אתה נלחם נגדו בכל תוקף, אבל אתה אוהב אותו, זה לא סותר. כן, מי רצה לשאול? מה עושים שהמחלוקת ההיא, האם זה בתוך הפנים או בחוץ? מה עושים אם יש מחלוקת, האם זה בפנים או בחוץ? שוברים את הראש, מה אתה רוצה? על פי רוב יודעים אם זה בפנים או בחוץ. זה דיברנו גם בפעם הקודמת, אמות מידה. זה באורות, זה באורות. עמוד קופלמד, קל. כלליות, ודאות, קנאות. אם יש הסברה שהיא כללית, זה אמת מידה של אמת. מה שקראנו עיקרון הלכידות, קוהרנטיות. ומתוך כך יש ודאות. ככל שיותר כללי הוא יותר ודאי. וככל שיותר ודאי הוא יותר קנאי. הוא מביא דוגמה. אסטרונומיה ישנה, כדור הארץ, מרכז וזה, אסטרונומיה חדשה. האסטרונומיה החדשה, היא מסבירה הכל, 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 הכל. על ידי,
משוואה הקטנה של ניוטון, חצי שורה. האסטרונומיה הישנה, היא לא מצליחה להסביר את הכל. היא מסתבכת בסתירות ועוד לי, עוד לי, עוד לי, עוד לי. אתה רואה? האסטרונומיה החדשה היא כללית, האסטרונומיה הישנה היא חלקית. האסטרונומיה הישנה מוכנה לקבל את האסטרונומיה החדשה, אבל החדשה לא מוכנה לקבל את הישנה. והנה, אז שטויות כל הדברים האלה, שכדור הארץ הוא במרכז. אבל האסטרונומיה ישנה, בסדר. טוב, אני סובלני. משל, למה הדבר דומה? 2, 2 זה 4. 5. 4. תראה, אתה אומר 4, אני אומר 5. צריך סובלנות. אני מציע שנגיע לפשרה 4.5. 4. תראה, אני בא לקראתך. מתוך הבנה, מתוך התחשבות. אבל אני, חשוב לי השלום. 4.3. 4. תראה, אי אפשר לדבר איתך. אתה תקוע. אתה לא מוכן לשום הבנה, לשום פתיחות. אבל תראה. 4.1. 4. תראה. אתה הורס את השלום. אתה הורס את ההרמוניה באומה. אתה הורס את האחדות באומה. עם העקשנות שלך. ואני בא לקראתך, 4.1. ואתה הורס את השלום ואת ההרמוניה באומה. אנשים כמוך בסוף, זה יביא למלחמת אזרחים. אנשים כמוך. אבל מה אפשר לעשות? 2, 2 זה באמת 4. איך זה הבדיחה? בוא ילד, אומר המורה, כמה זה 5 + 2? 0. בוא בוא בוא, תחשוב את זה. 5 + 2, 0. נגיד, אבא שלך חייב לי 5 שקלים. שילם לי 2 שקלים. כמה עוד הוא ישלם לי? 0. אני רואה שאתה לא רואה, אתה לא מכיר טבלת החיסור. כן, ואתה לא מכיר את אבא שלי. אבל מה נעשה ששתיים ושתיים זה באמת 4? כלומר, הוודאות, אתה בטוח ששתיים ושתיים, כן, בטוח. תראה, המדע זה לא הכל בחיים. אז זו עבדתי עם השטויות שלך. אני בטוח. איך אדם יכול להיות בטוח? רק ריבונו של עולם, לך, לך, לך. כיוון שיש ודאות, יש קנאות. ואיך יש ודאות? כי יש כלליות. כלומר, 2 כוסות, 2 כוסות, 4 כוסות, 2 מטפים, זה תמיד, זה פועל תמיד. לא תמצא לי דוגמה אחת שמכחישה, 2, 2 זה 4. אם כן, זה כללי. ככל שדבר כללי יותר, ודאי יותר. ככל שדבר ודאי, קנאי יותר. כן. זה לא פשרה, זה מה שאמרנו בהתחלה, זה סבלנות. גברים שרים ונשים עונות כל שני, זה פריסותא. נשים שרות, גברים עונים, אש בינאורת. למה? סוטה ממחת, לבטו להי, מקמה היי. רש"י, אם אתה לא יכול לבטל שניהם, תבטל את הכי חמור. אבל לא אמרתי שזה מותר. אבל אני לא יכול לבטל את הכל. תשובת הרשב"א, הרש למד חטא. אין נוטלים את כל החבילה בבת אחת. אם אני לא יכול לתקן את הכל, אני מתקן מה שאני יכול לתקן. מה שנקרא אצל החרדים, להציל מה שאפשר להציל. אנחנו לא אומרים, או תציל הכל, או שתציל שום דבר. אבל לא שאני אומר שזה מותר. זה אסור. אם אדם, פעם אדם אומר לי, אני לא יכול לשמור שבת. אני לא יכול, אני חייב לעשן בשבת. כן, מה אתה רוצה ממני? וזה עושה לי מצפון רע.
אז מה אתה רוצה, שישתחרר אותך מהמצון הרע? לא, אז מה אתה רוצה ממני? לא יודע מה הוא רוצה ממני. אתה יכול שבת כן לישן, שבת לא לישן? כן. אז תעשה. אני נתתי לו היתר לישן שבת אחת? אני נתתי לו איסור לא לישן שבת אחת. ואני מציל אותו חצי שבתות, ואולי יראה שאפשר לחיות בלי לישן. אולי, נקווה. אבל גם אם לא, הצלתי אותו חצי. אז זה לא פשרה. אסור לישן. אבל אני מציל מה שאני יכול להציל. זה נקרא סבלנות. יש דברים שלוקח זמן. אבל זה לא ויתור שפתאום הדבר הזה מותר. נכון. ודאי שיש לך מה לעשות עם זה. זה נכון. זה הסבר כללי, אמיתי, כל דבר שהשם רוצה. בפירוש שאין לך מה לעשות עם זה. תקנה חומש, תראה מה שהשם רוצה. חומש, משנה, גמרא, וזה וזה. מה שהשם רוצה. זה דבר כללי מאוד, מקיף כל היקום, כל ההוויה, כל החיים. מה שהשם רוצה. אתה רוצה לומר ש... עם זה אי אפשר לבנות אוטו. זה נכון. אבל זה לא, זה התלמיד, המורה. מה זה משפט פיתגורס? הריבוע של זה, הריבוע של זה, זה הריבוע של זה. תוכיח, אני אוכיח. אם כך גזר הקדוש ברוך הוא יתברך. מי אנחנו שנפקפק וננסה להוכיח? כך גזר רצונו. כן, בינתיים רצוני גוזר שתצא החוצה מהכיתה. זאת אומרת, ככה אי אפשר ללמוד מתמטיקה. כשאני לומד מדעים, אני לומד מדעים כאילו אין ריבונו של עולם. אני צריך להוכיח. אני לא יכול לומר, כך גזרה חוכמתו. ככה אי אפשר לי, זה נכון. אבל הקדוש ברוך הוא לא אמר לנו ללמוד מדעים מהתורה, אלא אמר לנו לשבור את הראש. אז זה גם רצון השם. לא כתוב בתורה משפט פיתגורס וכל שאר הדברים האלה. הוא רוצה, זה רצונו של הקדוש ברוך הוא, שנעבוד על זה. בסדר. אבל האם צריך לשמור שבת ולאכול כשר? זה כן כתוב בתורה. אם כן, מי שיש לו, עכשיו הוא גם מדבר, גם עמוד קוף למד, הסבלנות, הבריאה, לדעת שיש ניצוץ אמת בכל דבר. הסבלנות הרקובה לקבל אותו כל דבר. לא נכון. יש דברים שהם רקב למין האנושי. נצטרך להילחם נגד הדברים האלה. אמנם האופנה לומר, סבלנות, צריך לכבד את השני, צריך לכבד את כל הדעות. יש על זה כידוע קושיה פרדוקסלית. צריך לכבד כל הדעות? כן. דעתי לא ככה, תכבד אותה. סתירה מנעובה. זה מה שנקרא הפרדוקסים הלוגיים. התירוץ הרגיל הוא שצריך לכבד כל הדעות, זה נאמר על דעות, אבל זה לא נאמר על דעות על דעות. שזה דעות בחזקת שתיים, טוב, לא משנה. זה לא הנושא שלנו. זה ידוע, נו. אפה מינונדס אומר, כל הקרטים שקרנים. משפט שני, אפה מינונדס הוא קרטי. שלוש, לכן הוא שקרן. לכן מה שאומר זה לא נכון. לכן הקרטים לא שקרנים. לכן הוא לא שקרן. לכן מה שאומר זה אמת, שכל הקרטים שקרנים. אז זה כזה פרדוקס. הסטודנט למשפטים אמר למורה, אין לי כסף לשלם. אמר המורה, תראה, אל תשלם. המשפט הראשון שתנהל, תנצח, הכסף שלי. ואם לא תנצח, לא לימדתי טוב, לא אל תשלם כלום. אמר התלמיד, זה ישר. גמר ללמוד משפטים,
ולא הלך לעבוד בתור עורך דין. הלך למכור גרעינים באפולה, לא יודע מה. אז עכשיו מה יהיה עם המורה? המורה טבע אותו בבית משפט. אם השופטים אומרים שאני צודק, מה טוב. ואם לא, ניצחת. על פי ההסכן, אתה צריך לשלם. אמר התלמיד, אין בעיה זקן השמאי. אם השופטים אומרים שאני צודק, אז אני צודק, מה הבעיה? ואם אני מפסיד, על פי ההסכם, אני לא צריך לשלם. פרדוקס לוגי מעניין, אבל זה שוב אותו דבר. ההסכם היה על המשפטים. ההסכם הוא לא על משפט, על ההסכם עצמו. טוב, בקיצור, זה נקרא, יש אנשים שיש להם זמן פנוי. במנחת חינוך הוא מביא דבר כזה, מצווה דלת אולי, קידוש החודש. באו שני עדים, העידו שזה ראש חודש. אבל ראש חודש זה גיל הבר מצווה שלהם. ואם הם לא בר מצווה, אז העדות לא חלה. אז זה לא ראש חודש. ואם העדות חלה, אז זה ראש חודש, משהו כזה. תסתכלו במנחת חינוך, הוא מביא כזה פרדוקס. נחזור לעניינים יותר כבדים. אם כן, איפה שיש ודאות, וזה מזיק, אי אפשר סבלנות בדעות. וגם לא במעשים. אז יש בשביל זה מדינה. יש חוקים, יש חקיקה. אני מוותר על זה, הוא מוותר על זה. אי אפשר להשאיר פה הפקרות. צריך לחוקק דברים כדי שלא הכל יתפרק. אבל אם זה בפנים, זה בסדר. איך אני יודע אם דבר הוא בפנים או בחוץ? זה ידוע. רוב חוכמה, רוב מניין וכו'. לפעמים יש דעה בחוץ. אומר הרמב״ם תשובה, מי שאומר שהקדוש ברוך הוא יש לו גוף, בחוץ. אין דעה כזאת. אנחנו אומרים, אין חיה כזאת. זה בחוץ. אומר רבינו הרב ציודה, כותב, מי שטוען שלא צריך שיבת ציון ובניין הארץ, הוא בחוץ. אין דעה כזאת. אבל יש אומרים, אין דעה כזאת. אז מה זה? טעות. אבל הם רבנים. אז הם גם רבנים, טעו. אין דעה כזאת. נקודה. ברור שצריך שיבת ציון, בניין הארץ וכו' וכו'. זאת אומרת, זה טעות כמו לומר שהקדוש ברוך הוא יש לו גוף. זה דעה בחוץ. הרב שם אומר שרבים וטובים הם מהרמב"ם כן... רבים וטובים טעו. נו, אז מה נעשה? מה, זה בחוץ גם? זה מה שהוא... לא. הרב"ד אומר... הם טעו, הם התבלבלו, לא צריך לצעוק עליהם. אבל הוא מודה שזה טעות מה שהם אומרים. רק הוא אומר שלא צריך לקרוא לו מין, כי הוא התבלבל. והרמב״ם סובר שזה לא תירוץ מה שהוא התבלבל, אסור להתבלבל. והרב"ד אומר אפשר להתבלבל. המחלוקת היא מה היחס האישי אל האדם הזה, מין או מבולבל. הרמב״ם אומר מין, הרב"ד אומר מבולבל. גם הדור שלנו, כל החילונים וזה, זה לא רעים, זה לא רשעים, זה לא הכל וזה, זה מבולבלים. מה נעשה? כן, מה רצה לשאול? מה הקריטריון? מתי אני אומר שדעה היא לא דעה לגיטימית ומתי היא כן? נו, זה מה ששאלו קודם. אולי מי זה תשובה? על פי התורה. הוא לא אמר דבר כזה אף פעם. מה זה מחלוקת? אביי אף פעם לא אמר לרבא שרבא זה לא תורה וזה, זה תורה וזה. תורה זה מחלוקת בפנים. אז זה צריך להיות מותאם לתורה, למשנה, לגמרא, לכל. אם זה לא תורה. אני חושב שאפשר לאכול ארנבות.
אבל זה כתוב בתורה שלו. אז לא. אז מה? אז אדמו"ר מסאטמר, הוא לא יודע תורה? סיפור. שסיפר לי איזה קרוב משפחה שיש לי שם, שמקושר לסאטמר. שהאב בית דין של סאטמר, הרבי מסאטמר נתן את הספר שלו. אחרי כמעט סאטמן הוא אמר, כבודו קרא את הספר שלי? אבל לא, זה ספר של האדמו"ר, לא קוראים, מעיינים. התחמק. אחרי הרבה זמן, כבודו עיין בספר שלי? הוא ראה שלא יכול להתחמק, הוא אמר, אני דיין, זה דיין פשוט. כל דבר אני מוכיח על פי גמרא. ולכן אני לא מבין מה שכבודו כתב בספר שלו. אבל האדמו"ר יש לו רוח הקודש. אז אני אמרתי, זה על פי רוח הקודש. לי אין רוח הקודש. אני רק על פי הגמרא, ועל פי הגמרא זה לא מובן. רואים איזה עדינות של התחמקות? אף בדיוק של סאטמר הוא לא מבין מה שאומרים שם. ודאי זה בחוץ. אבל בשאטמר מסאטמר הוא אדם טוב ויקר ונרמן. עיין ספר עלו נעלה, יש הקדמה גדולה, עם הערכה לאדמו"ר מסאטמר. אבל בכל זאת זה טעות. מה נעשה? אבל הוא לא אמר שזה בחוץ. המהר"ל מסביר הרבה פעמים. כשיש מחלוקת בין חכמים, זה גם הרמב"ן במלחמה. זה לא מתמטיקה. אחד אפס, אחד מאה. אחד ארבעים, אחד שישים. אחד עשרים, אחד שמונים. ורואים מה שוקל יותר. אבל אלו ואלו דברי אלוקים חיים. זה בפנים. איך אני יכול לדעת? אז זה כתוב בספר של הרב, של הגריד. אפשר לקבל את החוברת הדקה שאחרתי את השם. מה? איש על העדה? איך? איש על העדה. חוברת הדקיש. כי כל הדברים האלה התחילו באמריקה לפני 40 שנה. וכיוון שאנחנו לומדים קשה, למה לנו לשבור את הראש? אז שאלו את הגריד, אם הוא מוכן לשבת, לברר הלכה עם קונסרבטיבים וכו' וכו'. למה הוא לא רוצה לשבת איתם? למה הוא אומר שהם בחוץ? מה קנה המידה שקונסרבטיבים זה בחוץ? או? השאלה שלך. עכשיו צריך למצוא איפה זה בספר. אולי פסקה י"ד. זה תמצית, כן. האורתודוקסיה. נשאל הגריד, מדוע לא, זה מכתב 21, פסקה ט"ו. נשאל הגריד, מדוע לוחמת האורתודוקסיה נגד התנועה קונסרבטיבית, אף שנציגיה טוענים שהם מכירים בסמכותה של ההלכה? רק יש להם פרשנות אחרת של ההלכה. הרפורמים אומרים אין הלכה, אין כלום, וזה לא מסיני. הקונסרבטיבים אומרים, התורה מן השמיים. אבל אתם האורתודוקסים לא יודעים לפרש, ואנחנו יודעים לפרש. הגריד משיב שאין מלחמה, אלא מאבק אידיאולוגי הוא לעולם לא מאבק אישי. נכון. כדי להתעסק בהלכה חובה למלא שלושה תנאים. תטריד. א', חובה על האדם להיות למדן. כשם שסומה על האדם המדבר על מתמטיקה ופיזיקה להיות בקיא בתחום, כן צריכים לדעת את ההלכה על בוריה כדי להיות ראוי לדון בכל השאלות שהיא מעוררת. 2. חובה להכיר בקדושתה של ההלכה ובנצחיות צביונה המושלם. בכל הזמנים ובכל המצבים, הלכה לחצאים אינה קיימת כלל. ג' את ההלכה יש לפרש לאור. השיטות העקרונות והתבניות והקטגוריות של הלוגיקה ההלכתית אשר חושלו בידי חכמי התורה הראשונים והאחרונים. מהותה של ההלכה אינה מתבטאת רק בתוכן ובת...
טקסטים בלבד, אלא היא מסורת. יש שיטה איך מבררים הלכה. איפה השיטה הזאת? בגמרא, בראשונים, באחרונים. יש שיטה. עקרונות, תבניות, קטגוריות של לוגיקה הלכתית. אם התנועה הקונסרבטיבית מכירה באמת בסמכותה של הלכה, הרי שעליה למלא את שלושת התנאים. אמנם כיצד ייתכן שההלכה מבוססת על למדנות ועל אמונה בקדושת התורה, ובהמשכיותה תתיר נסיעה בשבת לטמפל, סידור קידושים לגרושה עם כהן, שינוי נוסח התפילה, הכנסת מקהלות מעורבות לבתי תפילה ועוד, תנועה זו נוהגת כיום בדיוק כפי שנהג בזמנו שאול התרסי, אחד מן השליחים הנוצריים. היא מתנערת כליל מן ההלכה ומן המצוות המעשיות ונוטלת לעצמה מן התורה רק את עקרונות המוסר האוניברסליים שבה. כאשר אותה תנועה מדברת על הלכה, איננו מסוגלים להבין למה כוונתה במונח זה ובאיזה הלכה מדובר. הלכה של רבי עקיבא? של רבשי? של רבי יוסף קארו ורמה? או באיזו הלכה חדשה שהומצאה בכנסת הרבנים של אותה תנועה? כנגד טשטוש גבולות מעין זה נלחמת אורתודוקסיה. מאשר יראו בכך סכנה מוחשית. טוב, עד כאן היום.